הרגנו בהם. בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. אתה הרג את כולם. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה. לא לקחתי שבויים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חרב מיטות, מיטה, ואתה לזיין אותה. הילדה חזרה בסמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם כולם על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחילה, זה מחליף מחסנית שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה. מלחמה זה מלחמה.